שלום לכם וערב טוב. 3 חודשים אל תוך המלחמה, וישראל מתקרבת יותר ויותר אל פרשת הדרכים שבה תצטרך לקבל החלטות לגבי המשך פעילותה בכל הגזרות. כשעדיין, גם בעודנו כאן, מדברים 133 ישראלים עדיין חטופים בשבי חמאס, וכוחות צה"ל פועלים ללא הרף לנסות ולאתר אותם. הערב אנחנו נביא כאן תיעוד מיוחד של הניסיונות הללו, כפי שאתם רואים בתמונות עכשיו, מח'אן יונס של יחידת אגוז במצוד אחר יחיא סינואר. זה עוד בהמשך. הערב מתכנסים לדון ביום שאחרי גם בקבינט המלחמה, מאוחר יותר גם הקבינט המורחב, ואנחנו פותחים עם פרסום התוכנית שיציגו השר גלנט ומערכת הביטחון לגבי שאלת היום שאחרי. סולימאן מסוודה, אנחנו אליך בעניין הזה, אתה עם הפרטים. כן, ערב טוב טלי, זה לקח הרבה זמן עד שהדרג המדיני היה מוכן לשמוע על התוכנית הזאת שמערכת הביטחון מגבשים ליום שאחרי, והיום שר הביטחון גלנט ומערכת הביטחון יציגו לקבינט המורחב את התוכנית, תוכנית שנקראת 4 קודקודי המרובע האזרחי. מהיום צריך לשנן את הביטוי הזה, המרובע האזרחי, ובואי נראה על המסך טלי את עיקרי התוכנית הזאת שיציגו הערב גלנט וראשי מערכת הביטחון לקבינט. צריך להגיד לראשונה, קודם כל, המרובע האזרחי הוא מישראל, מצרים, כוח משימה רב-לאומי ופלסטיני, כאשר תפקידה של ישראל יהיה קודם כל לספק מידע כדי להכווין את הפעולות האזרחיות של הכוח הרב-לאומי שישלוט ברצועה, וגם ישראל תבצע בידוק של כל סחורה שנכנסת לרצועה, יותר אינטנסיבי אפילו ממה שהיה בפעם הקודמת. למצרים יהיה תפקיד לא משמעותי, חיוני בתפקיד הזה. קודם כל, לפי שר הביטחון ומערכת הביטחון, היא תהווה הטרמינל הראשי עבור אזרחי עזה. כל מה יעבור דרך מצרים, באישור ישראל או באישור מצרים, וגם יהיו פעולות משותפות בשיתוף ארצות הברית, אולי אפילו בראשות ארצות הברית. דבר יותר חשוב גם, זה כוח המשימה הרב-לאומי. ארצות הברית היא זו שתעמוד בראשו, והוא יכלול מדינות אירופאיות, צרפת, בריטניה ועוד מדינות אחרות, וגם מדינות ערביות שיש לנו הסכם איתן, וגם מדינות מתונות שאין לנו הסכם איתן, אולי רמיזה לקטר. והדבר האחרון זה הפלסטינים, איפה יהיה תפקידם בהקשר הזה. אז מבחינת שר הביטחון ומערכת הביטחון, מדובר בשטח פלסטיני, חיים שם פלסטינים, ולכן מי שצריך לנהל אותו אלה הפלסטינים, וזו התוכנית של מערכת הביטחון, כאשר הגורם השולט שם יהיו הפלסטינים, ולפי כך זה מה שיקרה. אבל נותרת בסוף טלי שאלה שלא עונים עליה כרגע במערכת הביטחון ולא מוצאים פתרון אולטימטיבי, וזה מי ינהל את חיי הביניים, פינוי ההשפעה, השליחה לבתי הספר וכל הדברים האלה, מתן הדוחות. עדיין מגבשים פתרונות. מלבד זה, כל התוכנית הזאת תוצג הערב לקבינט, ממש בעוד פחות משעתיים. בעוד זמן קצר. סולימאן, תודה בשלב הזה, אתה כמובן נשאר איתנו. נצרף לדיון הזה אותך, רועי שרון, פרשננו. תראה, בתוך ממשלת ימין על מלא, שאליה תוגש התוכנית הזו של ראשי מערכת הביטחון, אין את השורה התחתונה שאולי לשם מכוונים גורמים מאוד מסוימים בקואליציה, וזה הקמה מחדש של יישובים ישראלים ברצועה. כן, אז התוכנית הזאת היא סוף סוף היא אומרת לא רק מה לא, אלא גם מה כן. אז שמענו על הגורמים הפלסטינים שהם צריכים לשלוט ברצועה, והתוכנית הזאת אומרת במפורש, לא תהיה נוכחות ישראלית ברצועת עזה, ישראל לא תהיה ברצועת עזה. מי שכן יהיה שם יהיה גם לא חמאס, אבל גם כן גורמים פלסטינים. זה יכול להיות, סולימאן ציין כאן מדינה ערבית באזור, זה יכול להיות גם האמירתים, גם יכולים להשתלב שם בניהול החיים אזרחיים, אבל לא ישראל. יכול להיות שיהיו מוצבים בשלב הראשון של מוצבי צה"ל, שגם השאיפה היא שהם לא יהיו בנוכחות קבועה שם, וכאן צמד המילים שהוא בציר מרכזי כאן בתוכנית, זה חופש פעולה ביטחוני לישראל. כל מה שיהפוך לאיום ברצועת עזה יותקף, לא יהיו מגבלות על חופש הפעולה הביטחוני של ישראל ברצועת עזה, אבל ישראל לא מתכוונת לשלוט שם ולא להישאר שם, וזו בהחלט תשובה לגורמים אחרים בקואליציה, בממשלה, שמדברים על הקמת גוש קטיף לדוגמה מחדש. אז התוכנית הזאת היא תוצג על ידי שר הביטחון, אבל היא אחרי תיאום עם כל מערכת הביטחון, עם צה"ל ועם שב"כ
ועם מינהל האזרחי, והיא גם בדיונים עם ארצות הברית. זה כן תוכנית שארצות הברית יכולה להסכים עליה. ברמה העקרונית בטוח יכול להיות שיהיו כאן עדיין אותיות קטנות שיהיו עליהן מחלוקת. ועוד נקודה אחת חשובה כאן, זה הבקרה שהמצרים יצטרכו להפעיל במעבר רפיח. כי עד עכשיו הרבה מאוד מהסחורות, המשאיות שנכנסו לא בתת קרקע, על הכבישים, במעבר רפיח, הכניסו לתוך הרצועה את כל הטילי נונטט שצה"ל עכשיו פוגש ברצועה, וזה משהו שיצטרך לעבור בקרה ופיקוח, משהו ברמה שאנחנו עדיין לא קיימת במצרים, אבל כאן תצטרך גם התערבות של הזירה הבינלאומית. גם צריך להבין איך תעבוד הקונסטלציה הזו, כי בסופו של דבר זה תוכנית שמגישים, כמו שאמרת, שר הביטחון ומערכת הביטחון לקבינטים, אבל הקבינט גם יכול לדחות אותה. יכול לדחות אותה, אבל יש כאן לפחות איזה אופק של היום שאחרי, איך ישראל, סוף סוף איך ישראל רואה את רצועת עזה ביום שאחרי. כרגע אנחנו מדברים עדיין על שלבים של לחימה, צריך לזכור, גם אם הלחימה עוברת ממש בלי הכרזות רשמיות לשלב ג' בחלק מהרצועה, בצפון הרצועה, עדיין ישראל ממשיכה, צה"ל ממשיך להילחם שם בשלב ב' בח'אן יונס, עד הודעה חדשה, עד שיצליחו להביא שם את ההישגים הנדרשים באזור הזה של ח'אן יונס.